היום בעזרת השם נתבונן בשדרוג שבועי נוסף, פרויקט אתגר לשבוע הקרוב שמי שירצה לקחת לעצמו, לאהוב באמת. נגדיר תחילה מהי אהבה על פי הגדרתה הנכונה וכיצד ניתן להגיע לאהבה אמיתית. ראשית נקדים שאהבה אמיתית היא עונג. כל המושג הזה של אהבה עיוורת או שאהבה יש בה סבל, זה לא נכון. יש מצב שבו האדם נקרא לזה נדלק על מישהו, ואז הוא חש בעירה פנימית ששורפת אותו, ואז הוא באמת יכול גם לסבול. אבל אהבה אמיתית כהגדרתה הנכונה היא אהבה שכולה רק עונג. יש פסוק בתורה מאוד מפורסם, ואהבת לרעך כמוך. אילו אנו היינו מנסחים את הפסוק, מן הסתם היינו כותבים ואהבת את רעך כמוך. מה פירוש ואהבת לרעך? מסביר הרמב"ן רבי משה בר נחמן, לאהוב את השני כמו שהאדם אוהב את עצמו זה מאוד קשה. לכן התורה לא מצווה ואהבת את רעך. ואהבת לרעך, תאהב שיהיה לרעך טוב כמוך. כלומר, כל מה שאני מאחל לעצמי שיהיה לי טוב, אני מאחל לכולם שגם להם יהיה טוב. זוהי הגדרת אהבה. כשבעל אומר לאשתו שהוא אוהב אותה, פירושו של דבר, אני רוצה שיהיה לך רק טוב. כשאישה אומרת לבעלה, אני אוהבת אותך, פירושו של דבר, אני רוצה שיהיה לך רק טוב, כלומר, מחויבות להעניק. המילה אהבה מורכבת מאלף, הווה. הווה פירושו תן. א', כידוע, א' מייצגת את האלוקים ואת נשמת האדם. המילים הגדולות פותחות באות א', כמו אמונה, אהבה, גם בבני אדם, איש, אישה, אנוש. המילים שקשורות לאדם מתחילות באות א', א' מייצגת את נשמת האדם. אהבה, א' הווה, אתה תן. כלומר, כשאדם אומר לחברו, אני אוהב אותך, אני רוצה שיהיה לך טוב. זוהי הגדרת האהבה, כשם שהורים אומרים לילדיהם, כשאבא אומר לילד או אמא אומרת, אני אוהבת אותך, היא מתכוונת לומר, אני אתן את כל כולי למענך. היא לא מתכוונת לומר לילד שאם אני אוהבת אותך, אז אני רוצה שאתה תדאג לי, ואתה תיתן לי, ואתה תפנק אותי. מספרים על רבי ישראל מסלנט, שבאחת החתונות של תלמידיו, אחד מתלמידיו, המלצר הסתובב שם בין השולחנות עם המגש ושאל כל אחד במה הוא מעוניין, ואחד התלמידים הצביע על הדגים שבמגש ואמר לו, אני אוהב דגים. המילים האלה לא מצאו חן בעיני הרב. למחרת הוא קרא לו בישיבה, לא רוצה לבייש אותו לפני אחרים, אבל בישיבה קרא לו ואמר לו, תגיד לי, אתה זוכר מה אמרת אתמול למלצר? אמר לו, כן. אמרתי לו שאני אוהב דגים. אמר לו, הרב, אתה באמת אוהב דגים? התלמיד לא הבין, כן. אמר לו הרב, את מי שאוהבים לא הורגים ומתגנים ובסוף אוכלים. אתה יכול לומר שאני אוהב לאכול דגים, אבל לאהוב דגים? אתה אוהב אותם? תקנה להם אקווריום יפה, תפנק אותם, תן להם מזון מזין, תפאורה מעניינת. מה היה אכפת לרבי ישראל מסלנט אם תלמידו אמר כך או כך? הוא חשש שהוא טועה בהגדרת אהבה. אם הוא אומר אני אוהב דגים, ופירושו של דבר לתגן ולאכול, כשהוא יאמר לאשתו שהוא אוהב אותה, מה עלול להסתובב לו בראש? מהי התחושה, מה הסיטואציה שהוא יקבל באותה שעה? לכן הרב העמיד אותו על דיוקם של דברים. כשאוהבים בן אדם, נותנים ומעניקים. ואם כל אחד מאיתנו באמת ייקח לעצמו כאתגר לשבוע הקרוב, את הפרויקט הזה מדי יום בדרך לעבודה, ללימודים, בנסיעה, או לפני השינה, בכל זמן פנוי. פשוט לשבת דקה, להרהר עם עצמנו, אני אוהב את כל אחד מישראל. אני רוצה שלכולם יהיה טוב, ואהבת לרעך כמוך. כל מה שאני מאחל לעצמי, ואני רוצה שיהיה לי טוב, כך שיהיה לכולם. באותה שעה, לא רק שאותו אדם יקבל מצווה גדולה, זכה במצווה, כי הם אחת מ-613 מצוות, מצווה שלא עולה כסף, עניין של מחשבה בלבד. מלבד זאת, האישיות מתעצמת. הוא הופך להיות אדם ברמה רוחנית הרבה יותר גבוהה. הוא לא אדם שמרוכז רק בעצמו. אחת העבודות הכי גדולות בחיים, להפוך ממקבל, כמו שהיינו תינוקים, אז היינו רק מקבלים, לנותן, להעניק.
וההענקה היא לאו דווקא פיזית. זה מתחיל קודם כל בבנייה האישית שלנו, לרצות שלכולם יהיה טוב, לחפוץ בטובתם של אחרים. אדם שחי בצורה כזו, הוא גם פחות יקנה באחרים. הוא לא ירגיש כאב למה יש לו. אני תמיד מאחל לו שיהיה לו טוב, אז אני שמח בשמחתו. וכך בכל תחום בחיים. שיהיה לכולנו בהצלחה בעזרת השם.